היי לכולם ותודה רבה שחזרתם לצפות בערוץ שלי. הקדמה קצרה למי שלא מכיר אותי, קוראים לי דניאל סיסו, לאחרונה שיניתי את השם לסילברה, ואני סטודנטית לנטורופתיה בשנה ב'. את הערוץ יוטיוב הזה יש לי כ-5 שנים בערך, קצת יותר. בעבר הייתי מעלה לכאן סרטוני איפור, שזה תחביב מאוד מאוד גדול שלי, ובשנתיים האלו שלקחתי הפסקה, החלטתי בעצם על כיוון אחר, התחלתי ללמוד נטורופתיה, וזה התחום שאני מאוד מאוד אוהבת ומתעניינת בו היום, וחשבתי לעשות הסבה של התוכן לתחום הזה, אז אני מאוד מאוד מקווה שתהנו ממנו. אז הסרטון של היום הולך להיות על 5 דרכים טבעיות שעשויות לעזור לכם לעבור את כל התקופה הלא נודעת הזאת של הקורונה, איך בעצם לחזק את המערכת החיסונית שלנו מבפנים, ככה שהיא תוכל לפעול ולעבוד בצורה הכי טובה ולהגן עלינו כמו שצריך. כמובן שכל הטיפים והדרכים שאני אדבר עליהם כאן לא סותרים בשום דרך את הוראות משרד הבריאות. אני מאוד מאוד ממליצה לשמור על הוראות משרד הבריאות, וכל הנחיה שיוצאת אני אישית מיישמת. זה באמת מאוד מאוד חשוב כדי שלא נפיץ את המחלה ושנשמור על המתינות הזאת כמו שיש עכשיו. אז בואו נקפוץ לטיפים. טיפ מספר 1 הוא בעצם תוספי תזונה. תוספים שאני אמליץ הם כן מומלצים לאוכלוסייה בריאה, אין איזושהי מניעה לקחת אותם, ולהפך הם מאוד מאוד יכולים לעזור לכם. אז התוסף הראשון הוא ויטמין C. מי לא שמע על ויטמין C המפורסם והנודע שמדברים עליו בכל מקום? ואני רוצה לשבור לכם מיתוס קטן לגבי ויטמין C. רובנו חושבים שבפירות הדר יש המון ויטמין C, וזה דווקא לא נכון. גם באדומה יש יותר ויטמין C מאשר בפירות הדר, אז זה סתם שתדעו. לויטמין C יש המון יתרונות והמון תפקידים במטאבוליזם של הגוף שלנו. בין היתר הוא עוזר בבניית הקולגן, שזה בעצם החלבון שבונה את העור שלנו ואת כלי הדם שלנו. בנוסף יש לו השפעה חיובית מאוד על ספיגת הברזל בגוף שלנו, ככה שאם אתם גם סובלים מאיזשהו מחסור בברזל, קודם כל תיקחו ויטמין C ותראו איך הוא משפיע על הספיגה. הוא נחשב ככה אנטי-אוקסידנט בגוף שלנו, הוא בעצם עוזר בהמון תהליכים אנטי-חמצוניים ועוזר לנוגדי חמצון לעשות את התפקיד שלהם כמו שצריך בגוף שלנו. ובנוסף, כמובן בהקשר לסרטון שלנו, אני רוצה לספר לכם שבמחקרים מצאו שוויטמין C, שנטילה יומיומית של ויטמין C, יכולה להוריד ולקצר את משך וחומרת המחלה בהתקררויות והצטננויות, אז זה עוד סיבה טובה לקחת אותו. ויטמין C הוא מסיס במים, ככה שהוא לא יכול להצטבר בגוף ושהעודפים שלו מתפנים מהגוף. התוסף השני שאני רוצה לספר לכם עליו הוא פרוביוטיקה. פרוביוטיקה זו בעצם תרבית חיידקים שיש לה השפעה טובה על הגוף שלנו. באופן טבעי, בפלורת המעיים שלנו יש לנו תרבית חיידקים, שחלקם הם חיידקים טובים, פרוביוטיים, וחלקם הם חיידקים רעים, חיידקים פתוגנים. ברגע שהמאזן הזה מופר והאיכות או הכמות של החיידקים הטובים יורדת, החיידקים הפתוגנים יכולים לסגסג, ובכך הם יכולים להשפיע לרעה על כל הגוף שלנו בעצם, על מחלות, על החלשות המערכת החיסונית. אז פרוביוטיקה אלו חיידקים טובים שמזינים את המעיים שלכם, את פלורת המעיים, ויכולים לתרום לחיזוק המערכת החיסונית. אני ארשום לכם בתיבת המידע כל מיני המלצות לפרוביוטיקות ומה חשוב לשים לב כשאתם קונים פרוביוטיקה. אז הטיפ השני שלי הוא בעצם שימוש בשמנים אתריים. שמנים אתריים וכל עולם הארומתרפיה הוא באמת עולם ומלואו. אני מאוד מחוברת לעולם הזה והייתי רוצה כמה שיותר לספר ולהרחיב עליו ולהנגיש אותו לעוד אנשים שיוכלו ליהנות ממנו כמו שאני. משתמשת בשמנים אתריים באופן יומיומי, אני מעבירה בבית דיפיוזר. אי אפשר להבעיר דיפיוזר, אני מדליקה אותו, אבל אפשר גם לשים שמנים במבער. שמנים אתריים, יש להם המון יתרונות חיוביים, הם מחטאים, הם אנטי פטרייתיים, אנטי ויראליים, אנטי דלקתיים גם. אז היום אני הולכת לספר לכם על תערובת שמגיעה אלינו מתקופת המגיפה השחורה, תערובת שמנים היסטורית, שנקראת תערובת הגנבים. בעצם באותה תקופה הייתה כנופיית גנבים, יצאה לעשות פשעים באותה מגפה, והם לא נדבקו במחלה. וכשהם הגיעו לבית משפט, השופט שאל אותם איך זה הגיוני שהם לא נדבקו במחלה, והם סיפרו לו על התערובת שהם היו משתמשים בה. בתערובת הזו יש את השמנים לימון, אקליפטוס, רוזמרין, קינמון וציפורן. אני אישית מוסיפה גם את שמן קורנית אדומה, כי יש לו תכונות מחטאות מאוד מאוד חזקות. יש בו את החומר תימול, שהוא ידוע ביכולת החיטוי שלו. אז ככה התערובת הזאת אצלי במבער באופן קבוע,
ואני גם נהנית מהריח, וגם נהנית מהאווירה שהיא יוצרת, וכמובן מפעולת החיטוי שהיא עושה, ואני ממליצה לכם גם כן לנסות. אז הטיפ השלישי שלי הוא פעילות גופנית. אני בטוחה ששמעתם בכל מקום אפשרי כמעט, תעשו פעילות גופנית, זה מאוד מאוד חשוב, זה מאוד חשוב למערכת החיסון, זה מאוד חשוב לגוף, לנפש. ואני רציתי להסביר לכם גם למה. אז קראתי וחקרתי ברחבי האינטרנט ומצאתי מחקר שממש מראה שפעילות גופנית מתונה, יומיומית, בעצם משפרת את פעילות מערכת החיסון. היא מעלה כל מיני רכיבים שיש לנו במערכת החיסון, כמו תאי הרג, כמו נויטרופילים, שבעצם התפקיד שלהם הוא למצוא ולאתר פתוגנים שנמצאים לנו בגוף. אז היא עוזרת להם לאתר אותם ומשפרת את הפעילות שלהם, וככה הגוף יכול בסופו של דבר, כשנכנס פתוגן, לפעול נגדו ולחסל אותו, וככה לשמור על הבריאות שלנו. בנוסף, פעילות גופנית מתונה יומיומית נמצאה כמפחיתה ב-25-50% את מספר ימי המחלה במחלות זיהומיות במערכת הנשימה העליונה, משמע דלקת ריאות, שמאוד מתקשר לנו לכל עניין הקורונה. ברגע שאנחנו מבצעים פעילות גופנית, מופרשים אצלנו במוח כל מיני נוירוטרנסמיטורים שמפעילים מערכות בגוף שלנו שיודעות לאזן ולהוריד רמות של חרדה, של סטרס ולהגביר מצב רוח טוב. טיפ מספר 4 הוא כמובן תזונה בריאה ומאוזנת, שכוללת את כל הוויטמינים, המינרלים והנוטריאנטים שהגוף שלנו צריך כדי לבנות את התאים כמו שצריך, כדי לעשות את כל התהליכים והמטאבוליזם בצורה תקינה ויעילה. לא סתם אומרים you are what you eat, זה ממש ממש ככה. חומר לא נעלם, חומר פשוט משתנה. ברגע שאתם מכניסים משהו לגוף, הוא הופך להיות חלק בגוף שלכם, חלק מהתאים שלכם. המזון בעצם מספק לנו את חומר הגלם לבניית התאים שלנו בגוף, לבניית כדוריות הדם, ובין היתר גם לבניית מערכת החיסון. ככה שברגע שאתם אוכלים אוכל לא בריא, המערכת נבנית בצורה לא בריאה ולא תקינה, וככה יש לה פחות יעילות להילחם במחלות ופתוגנים שתוקפים את הגוף שלכם. אז כמה עצות לגבי תזונה בריאה ומאוזנת? כמובן, להשתדל לצרוך פחמימות מורכבות, שאלו בעצם הדגנים המלאים, אורז מלא, פסטה מחיטה מלאה, קינוע, קוסמת. תצריכו קטניות כמו שועית אדומה, שועית לבנה, מש, עדשים. אם יש לכם גם זמן אז תשרו ותנביטו אותם, זה עוזר להקל על העיכול שלהם בגוף. תפחיתו סוכרים פשוטים, כמו שאמרנו, הם לא מועילים, רק גורמים לנזק ובעצם מהווים מזון לפתוגנים. תעשירו את התפריט שלכם בשומנים בריאים כמו אבוקדו, שמן זית, אגוזים, זרעים. כמובן תוסיפו פירות וירקות בכל ארוחה, הם מצוינים, הם עוזרים, יש בהם המון ויטמינים ומינרלים. ותפחידו מוצרים מתועסים, כל המוצרים שאנחנו לא מצליחים לקרוא את הרכיבים, שהוסיפו להם מייצבים ומשמרים וצבעי מאכל, להוציא, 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 ולחזור כמה שיותר לתזונה טבעית ובריאה ומזינה שקרובה לצורת המקור שלה. אז טיפ מספר 5 ואחרון הוא בעצם להירגע, לקחת נשימה עמוקה ופשוט להוריד את הסטרס והלחץ מהגוף. ברגע שהגוף שלנו נמצא במצב של לחץ או סטרס, בייחוד אם זה מצבים מתמשכים, מופעל בגוף שלנו מסלול שבעצם גורם להפרשה של הורמון בשם קורטיזול. קורטיזול ידוע גם בשם הורמון הלחץ. אחת מההשפעות שלו גורמת לירידה בפעילות של מערכת החיסון, מה שגורם לכך שהגוף שלנו יהיה יותר חשוף למחלות ומזהמים ופתוגנים שונים שיכולים לתקוף אותו, ומערכת החיסון שלנו לא תצליח להתמגן ולפעול כנגד אותו פתוגן. אז באמת חשוב להיות קשובים לגוף שלנו, וברגע שאנחנו מרגישים סטרס ומרגישים לחץ, לעשות מה שעושה לנו טוב ומה שאנחנו יודעים שיעזור לנו להוריד את הלחץ. לי אישית מאוד מאוד עוזר לעשות יוגה או מדיטציות. אני יכולה להמליץ לכם על שתי אפליקציות שאני אוהבת כדי לעשות איתן מדיטציה. אחת זו אפליקציה באנגלית, בינלאומית, והיא נקראת Calm, ויש לכם שם מגוון של מדיטציות באנגלית. והשנייה נקראת My Medi, והיא אפליקציה בעברית, וגם שם תוכלו למצוא מגוון של מדיטציות. אז פשוט ימצאו לכם מקום נוח לשבת בו או לשכב, תעצמו את העיניים וממש תתמסרו למדיטציה. אני מבטיחה לכם שזה ימלא אתכם באנרגיות וייתן לכם באמת את הפסק זמן הזה שהגוף והנפש שלכם צריכים. הדרך השנייה שלי עזרה זה כמובן היוגה. יש היום המון מורים שמעבירים את השיעורים שלהם גם דרך אפליקציית זום,
ככה שאפשר לעשות את זה איתם ביחד בלייב. וכמובן יש לכם גם המון המון סרטונים ברחבי היוטיוב ורחבי הרשת שאתם יכולים למצוא, להתחבר למורה ולעשות את זה יחד איתו. אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון ושהוא איפשהו כן חידש לכם ומצאתם לכם כמה נקודות שאתם יכולים ליישם אותם במהלך היום יום. אני מאחלת לכולנו בריאות, שלווה, רוגע ושנעבור את התקופה הזו במהרה. להתראות.